בוגרי ישיבה, ישיבת ימית, ישיבת בית חלים, ישיבת אשדוד, ולכל התלמידים כמובן, כל הממשיכים את המורשת של הישיבה של לידתה בסיני, ממשיכה בבית חלים, וכמובן העיקר היא הרוח, רוח של דבקות בענייני ארץ ישראל. ניכנס לנושא שלנו, לפרשת החיימות. הפרשה הזאת עוסקת בענייני יום הכיפורים במקדש, שנדעת שזה היה יום של התרגשות גדולה, אנשים הגיעו מכל הארץ. אמנם יום כיפור זה לא יום של עלייה לרגל, אבל כיוון שחג הסוכות הוא חל למעשה ימים אחדים לאחר יום הכיפורים, לכן אנשים הקדימו לבוא לירושלים. זה מתואר במשנה, כתוב שלא הייתה קריאת הגבר מגעת, כלומר לא הייתה קריאת התרנגול, מגיעה עם שחר, וכל העזרה הייתה מלאה מישראל. עם ישראל הגיע במונה, ולמה? באים להיכנס למקדש, לבקש כפרה, לשמוע את הכהן הגדול, איך שהוא מתוודה, וסדר העבודה כולו עשו למעשה עבודה משותפת, הכהן הגדול עושה את העבודה כמעט לבד, וכל עם ישראל שותף והשתחוויה, בבידועים, 10 פעמים היו משתחווים ארצה ומתוודים, כשהיה מזכיר את שם השם. אגב, אנחנו אומרים 10 פעמים בידוי במשך יום הכיפורים, כזכר לאותם 10 הפעמים שעם ישראל משתחווה במהלך סדר העבודה. כמובן לתאר את הכל זה סיפור גדול, ואנחנו נשתדל לקצר מאוד. אחד הדברים שהיה עושה הכהן הגדול זה לקחת את הקטורת ולהיכנס עם הקטורת לקודש הקודשים. הוא מניח את הקטורת מול הארון, והיה מחכה שהענן של הקטורת יעלה עד לתקרה, ולאחר שהקטורת הייתה מסיימת את הפעילות שלה, הוא היה יוצא החוצה. למעשה זה מספר דקות די רציני, כ10 דקות או 15 דקות. אמנם במשנה מתואר שהכהן הגדול היה מתפלל מחוץ לפרוכת, אבל יש לנו הרבה מקורות שמדברים שהכהן הגדול היה מתפלל בתוך קודש הקודשים גם כן. היה לו שם זמן, אז מה יעשה ברבע שעה שניצל? היה מתפלל. אחת התפילות הידועות זה שהיה אומר, והחז"ל מביאים את זה בלשון ארמית, זה לא יעדי אבית שולטן מדבית יהודה, מה פירוש? זה על יסוד הפסוק, לא יסור שבט מיהודה, מה שבתקופות מסוימות מלך בית שני, עם ישראל היה בשלטון של אחרים, שלטון הרומאים למשל, היה מתפלל, שלא יעדי אבית שולטן מדבית יהודה, שיהיה שליט יהודי בארץ ישראל. זה מעשה הכוונה למלאכים מישראל שישלטו בארץ. אנחנו עברנו עכשיו את יום העצמאות, לכן צריך להבין את המשמעות של התפילה הזאת. הם רצו להגיע לעצמאות מוחלטת ולא להשתאבד תחת שלטון כזה או אחר. הוא היה מתפלל גם שלא תהיה עבודה זרה, גדולי הרויות, שפיכות דמים, כפי שמבואר בתרגומים על פרשת החיימות. שהנקודה העיקרית היא הידיעה שיום הכיפורים יחד עם חג הסוכות וכל הרגלים כולם זו מערכת אחת שהיא עבודת עם ישראל בבית המקדש. ההבנה שבלי מקדש אין גם עצמאות, אין ארץ ישראל. אחד הפסוקים הידועים זה ששלוש רגלים בשנה יראה כל זכוכה בפני השם אלוקיך. ומיד קשור לזה עניין, מיד נאמר, ושתית בולך מים סוף ועד ים פלישתים וממדבר עד הנהר, ואגב כולל את כל סיני, מדבר, ומדבר סיני ששם הייתה ישיבת ימית,
הייתה שם ישיבה נוספת של שהקמנו בזמנו באופירה, בשרם השייח, יחד עם הרבה יישובים שהיו שם, היה מתפלל על כל המדינה כולה, שנזכה כולנו שהרגלים מתקיימו בתוך עצמאות, והכתורה מבטיחה שאם אתם תעלו לרגל, תעלו לבית המקדש, אז תזכו לשבת בארץ ישראל הגדולה והרחבה, מיבסו בני הפלישתים ומדבר עד הנהר, עד כנבר עד נהר פרת, ואומר הדברים קשורים אחד בשני, העבודה במקדש היא התנאי לישיבתנו בארץ ישראל, וזה צריך לזכור כיום. לצערנו, אחרי שחרור ירושלים, נתנו את המפתחות שמקום המקדש לזרים, ואנחנו מרגישים את זה היטב בימינו אנו, רק השיבה למקדש היא תשיב אותנו לכל הארץ כולה, כמו שאנחנו מתפללים, היא תסוף גדולותינו נחצות קודשך. מקווה שיראות את כל עם ישראל במהרה, עולה לחצות בית השם, לחדש את העבודה במקדש כמי עולם, וכשנים קדמוניות, ובארץ ישראל הגדולה והרחבה, במהרה ואמן ואמן ואמן.